מגיע שיופיע על חבור עד שבא לכר שליח והביא כזה מזמור המטוס חג ונע וירום לסימן וילך רועם בסערות תימן מדחפיו סובבים נוהמים כשור פער וכנפיו נוצצות וקפיציו אין מספר כי לא ייפלא מאדוני דבר וצפופים במטוס עם קצת גהוה והל יושבים צדיקים ספזורה ישראל המכונה תגמה מרומים ברינה והם מתכווצים בכפיפה וגחינה שלא ידחקו את רגלי השכינה לא היו כחולמים הם בשובת שיבת אל בטן הסקיימאסטר באו בלי חת התיישבו וכמעט לא הרימו הראש מן הספר כי למה רגוש ורעוש נתרחשו הניסים הם ידעו זאת מראש כן, פיתחו הניסים בהם חוש מעשי. זהו מטריאליזם שבא עד לסי. המופתים הגדולים, זהו בא בחשבון. קץ פלאות בא, מה פלא? בלהט אישון הם חיכו לו דורות, לא שכבו לישון. ולכן זאת הפעם בבוא מועדו, רק נטלו בפשטות איש צרורו בידו, וילכו ויסעו וברוך שם כבודו קצת רזו הם אמנם לא מלאו משמנים אך אל זה החרצן נשברה שן זמנים התנסעו ורכבו ממלכות עצומות אבל הם לא הוקלו עם המעצמות כי היו הם רק אור על גבי העצמות בקיצור בגולשם משמיים ללוד נקבל אותם בהצדעה וסילוד ולטף המבית בעיניים יונים או לסב סיסמאות על ציון על נעננים לא צריך כי כולם בהחלט ציונים רק נדאג שימצא איש גפנו בעיתו כי כולם חרוצים איש מהיר במלאכתו ונדאג שגופם מעט קט ישתמן, כי
כי ברוח ושאר מעלות מי ייתן והיו מתחלקים הם איתנו, אמן.
אלפי מרות דלתי מרום לא ננעלו דלתי מרות
Hey, hey, hey.
אני מבטיחה שנתראה בשנה הבאה. גבירותיי ורבותיי, קהל נכבד, חלקנו כבוד ל-200,000 יהודי תימן החיים עימנו כיום. מחציתם החלו לעלות עוד בסוף המאה שעברה. מחציתם עלו בבת אחת לפני 30 שנה במבצע מרבד הקסמים. שמענו וראינו הערב כמובן את שושנה דמארי במרבד הקסמים שכתבו אלטמן ווילנסקי, וכן בנעימות התימניות הבדלה, אני צמא, שאי יונה ועודה לאלי, בעיבוד שמעון כהן. שמענו את שירו של נתן אלתרמן, בואי תימן, קרא משה חובב. אהרון עמרם שר, שדי אמור נדי, בלוויית הרקדנים זכריה והב וניסים מנצור. אגב, נודע לי שאותו זכריה והב זה הקשיש שבין השניים, הוא, יש ספקות אם בין 72 או 74. הייתה מלחמה כשהוא נולד, אז השתבשו הרישומים.